חזרנו. סם חלבי גדל בדאלית אל כרמל למשפחה דרוזית מסורתית, וכולם סביבו חשבו שאומנות זה לא מקצוע, חוץ מאישה אחת שהאמינה בו, אמא שלו, והיא זו שהסתובבה עם ציוריו מדלת לדלת. היום הוא מוכר יצירות במאות אלפי דולרים ברחבי העולם. הכתבה של גילית קויפמן. דאלית אל כרמל, גדול היישובים הדרוזים בישראל, כבר מזמן לא רק מעצמה קולינרית של כנאפה לבנה וחומוסיות. מי שנכנס לדאלית אל כרמל היום רואה את דליה מתפתחת בגדול. בשנים האחרונות נעשה מאמץ גדול להפוך את הפנינה במרום הכרמל למרכז תרבות תל אביב של הדרוזים. من أكبر صفراء القرية دلالة الكرمل. אחד השמות המסקרנים שצמחו מכאן הישר ללב המיינסטרים וללב האינסטוש הוא סם חלבי. מלך דאלית אל כרמל, מלך שלנו, תדעו ככה, אין כמוהו. סם חלבי הוא אחד האמנים הפופולריים שפרצו לאחרונה בישראל, כוכב הרשתות החברתיות, אבל לא רק. עבודותיו מוצגות בגלריות באירופה, דובאי ואפילו בבית הנשיא. זו האומנות שלי. אני רק רואה את העולם מנקודת מבט חיובית ושמחה, וזה אני. זה הבית שאני גדלתי בו. זה הבית של ההורים, הרהיטים הישנים העתיקים. זה בית סטרילי, אז אין בלגן. בכל מצב כמעט אני זרקתי נעליים, כי הריף שלי היה זה שאני מוריד נעליים ואני זורק אותם. תמיד יש לי את הנעליים האלו. לא סתם הבית הוא מוקד היצירה, סיפור חייו בלתי שגרתי, הבן שנולד אחרון אחרי 9 בנות. אני נור, אני מספר 8. אני אכלס, מספר 6. אני רים, אני אחותו הגדולה. מספר 1. מספר 1. מספר 1 לא בדיוק, התואר הזה שמור דווקא לילד שהגיע האחרון. הוא היה מלך. אבל השאלה, ועדיין. הייתה קנאה או גם עפתם על זה? אני ממש הרגשתי קנאה. סאמר, מרחבה, תעלי, וינך? מה שלומך? את המתכון לבן אחרי 9 בנות קיבלה האם מחברתה הטובה. אין לי בנות, רק בנים. אז אמרתי לה, מה קרה לך? מה כל הזמן בנות, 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 בנות? למה? למה? אנחנו רוצים שתביא בן. אומרת לי, איך? אמרתי לה איך, והצליחה. ואז התגלה ילד פלא שמכור לציור. הייתי אומרת לו, נו, בוא נשחק בחוץ עם הילדים. אז הוא לא, הוא התמקד בציורים, התמקד בצבעים שלו. זה מהראשונים, נכון? שציירת. ציור של אימא. אתה זוכר איך היא הייתה גאה? היא מראה את התמונה לכל מי שבא. אתם ראיתם? הוא צייר אותי. זה היה תחביב כמעט אסור בחברה הדרוזית, כמעט לילד ולציור. חשבתי שזה לא המקור של הפרנסה שלו יהיה. לי, בתור אחותו הגדולה, הייתה לי ציפיות יותר גדולות, כאילו שילמד, מהנדס, דוקטור. אמא הייתה אומרת כל הזמן משפט בערבית, תערפו שכימת חי כל להיקבר. מות אביו באופן פתאומי שינה את התמונה. המצב הכלכלי הלך להידרדר. ואז היא הייתה עובדת כל הלילה, כל היום, במטבחות, מוכרת, ואז גם ביקשה שסם את הציורים שלו, שייקח לשוק ויתחיל למכור שם. הייתי קשור רגשית לכל יצירה ויצירה, וכל הזמן היא אמרה לי, סם, אף אחד לא ייקח ממך את הכישרון ולא את היד. ולמכור לאנשים זה לשמח אותם. היא לקחה 2 יצורים, וניסתה. כולם סרבו. ובסוף היא מצאה מישהו שכן הסכים להשאיר את היצירות, בתנאי שלא ישלם, ואחרי שבוע הוא מתקשר שמכר אותם. כשהוא בן 13 בלבד, סם מוכר את ציוריו תחת שם בדוי בגלריה חיפאית.
הציורים נמכרים בזה אחר זה, ובעל הגלריה שמבין מה נפל לידיו, מבקש מהילד לצייר עוד ועוד ציורים בתמורה לשכר שעתי. ואנשים היו עפים על זה. אני כל הזמן הייתי מקשיב שאנשים מתלהבים ממה שהם רואים, אבל אני לא יכלתי לעמוד ליד היצירה ולהציג את עצמי, להגיד שאני הצייר. לא הייתה לי את האפשרות הזאת. כי מבחינה חוקית אסור להעסיק קטינים, וגם אנשים לא יקנו ציורים של ילד קטן. אבל הייתי מסתפק בזה שהם אוהבים, אני נוגע באנשים. אחת העבודות הידועות שלו היא יער של 30,000 בלונים צבעוניים. זה היער. רציתי עם הוויז'ן שלי לתת חיים חדשים לדברים שאיבדו את החיים שלהם, כמו העצים שהיו חלק מהם בשריפת הכרמל, חלק מהם בערימות גזם, אין להם חיים יבשים. למה בלון? עכשיו אני מביא לך 2 בלונים, את עכשיו מחייכת. וילד קטן, את רוצה לקנות אותו, תני לו בלון. זה הדבר הכי אופטימי והכי שמח. האופטימיות הזאת זה כנראה מה שרובנו צריכים בימים אלה. יותר מ-25,000 מבקרים הגיעו לתערוכה האחרונה שלו בגלריית עמיעד ביפו. מבחינתו זו רק יריית הפתיחה, בפעם הבאה כנראה שניפגש בניו יורק.